וישב יעקב בארץ קברי אביו בארץ כנען. אז על זה אומר רש"י כבר, רש"י בהמשך, לא בהתחלה, כמעט באמצע, רש"י אומר ועוד נדרש בו וישב, ביקש יעקב לשב בשלווה, מה שכתוב וישב יעקב ביקש לשב בשלווה, רבותיי, קפץ עליו רוגזו של יוסף. צדיקים מבקשים לשב בשלווה? אומר הקדוש ברוך הוא, לא דיין לצדיקים מה מתוקן להם לעולם הבא, אלא שמבקשים לשב בשלווה בעולם הזה. קפץ עליו רוגזו של יוסף. רבותיי, בואו נחשוב, מה ביקש יעקב? יעקב ביקש לשב בשלווה. אחרי 20 שנה שהוא נמצא איפה? אצל לבן, אכל שם מרורים, רגע אחד לא היה לו שקט שם. ולפני זה עוד הוא בורח מעשיו, היה לו את הבלגנים של עשיו, הוא בורח מעשיו, הוא נמצא 20 שנה אצל לבן, אחר כך שהוא חוזר, הוא פוגש עוד פעם את מי? את המלאך, פוגש את עשיו, ואחרי זה בשכם, מה שקרה שם עם דינה. אז עכשיו הגיע לאיזה מקום, ביקש קצת לשבת בשלווה, מה ביקש? מה ביקשתי? מה ביקש ללוס אנג'לס? ביקש לנסוע מיאמי. מה ביקש? ביקש כמובן לשבת ככה בשקט עם הנרגילה, לעשות איזה עם תה, אורח חיים. כן, לשבת ככה כוס תה עם נענה, עם נרגילה, לשבת עם הנכדים שלו, לדבר דברי תורה. זה מה שהוא ביקש, לא שהוא ביקש יותר מזה. לגיטימי לבקש כזה דבר? מה ביקש? ביקש לשבת בשלווה, הכוונה לשבת עכשיו, אחרי שעבר את כל... אנחנו רואים, כשהגיע לפרעה, פרעה אומר לו בכמה שנות חייך, אמר רוב השנים שלי זה היה קשים ורעים, אז עכשיו הוא ביקש כאן, הוא לשבת בשלווה. קפץ עליו רוגזו של יוסף, עוד 20 שנה הוא נמצא בצער, אין שלווה לצדיקים בעולם הזה. זה ללמד אותנו, רבותיי, זה ללמד אותנו שהעולם הזה, זה לא שתחשבו שהעולם הזה זה עולם של שלווה ושופנינגים וזהו. העולם הזה, אדם לעמל יולד, כל הזמן יהיה לאדם במצב שהוא נמצא בעולם הזה, זה טירונות. אתה כל הזמן נמצא בהתמודדויות מכל מיני מצבים, עם הילדים, עם המשפחה, עם בעבודה, עם בלימודים, בכל מקום שאתה נמצא, בכל משבשת שאתה עובר, אתה צריך קשיים והתמודדויות. אין כזה דבר, אם אדם חושב שיבוא וישב ככה, חזר בתשובה, נרוונה, רק פה עכשיו אתה מפריע לחיות. הקדוש ברוך הוא מלמד אותנו כאן עם יעקב אבינו ואומר לנו שהעולם הזה זה לא עולם של שלווה. נכון שיש כזה מציאות שאתה מרגיש מתיקות, קרבה לקדוש ברוך הוא, שאתה מתקרב לקדוש ברוך הוא, יש לך אמונה, יש לך ביטחון, יש לך אהבת השם, אהבת המצוות, אהבת החברים, אהבת הזה, זה בסדר, כן? אבל שלא תחשוב שהחיים זה פיקניק, זה לא, זה כל הזמן התמודדויות. הסטייפלר אומר, רבותיי, יש לו ספר בניין עולם, אומר שבעינינו אנחנו רואים שהאנשים, הנה תראה כמה טוב לו, יש לו מרצדסים, יש לו פה, נוסע לחוץ לארץ וזה. אומר, אם אתה תיכנס טיפה לנעליים שלו, אתה תראה, זה לא כל כך ירוק, זה לא כל כך מרצדס, זה אלף כזה ליסטינג, זה לא, כן, זה לא כל כך מה שאתה רואה שאתה ככה, שהוא מאושר, אתה תיכנס פנימה ואתה תראה שזה לא כל כך, אין אדם בעולם שאין לו בעיות, שאין לו צרות. העולם הזה זה נווה התלאות, ככה שאומר, מי אומר את זה? אבן עזרא, נווה התלאות. אתה כל הזמן מתמודדיות, אם זה בשידוכים, אם זה עם הילדים, אם זה באספת הורים, אתה בא באספת הורים, אתה רואה השם מרחם, בכל מצב יש, כל דבר, זאת אומרת, כל ההתמודדיות, כל הדברים שקוראים לנו זה כדי שאתה שיהיה לך דברים ואתה תעמוד כנגדם בהצלחה, וזה יעלה אותך ברמה. תשמח. הדברים האלו זה בעצם כל הדברים שקוראים לאדם, זה בעצם דשן שמדשן אותך, וזה שאם אתה לוקח את הדברים בצורה נכונה זה מעלה אותך, זה מרומם אותך, זה מעצים אותך. אברהם אבינו הגיע לדרגה של אברהם אבינו. איך הוא הגיע לדרגה של אברהם אבינו? למה אברהם אבינו? מה? אתם יודעים למה? כי כל ניסיון שהוא עמד, הרים אותו בדרגה. כל ניסיון שאברהם אבינו עמד. בגלל זה הוא נקרא אברהם אבינו. איך אברהם אבינו בא לידי ביטוי שאני יכול להגיד, בוא, זה אברהם אבינו? העצם הוא שעמד בניסיונות, אז זה מוכיח שזה אברהם אבינו. דוד המלך, עם כל הניסיונות שלו, עם כל הצרות שלו, עם כל מה שקרה לו, הגיע לדרגה של דוד המלך. למה? כי הוא עמד בניסיונות, בכל הדברים. כל ניסיון שאתה עומד, אתה מוציא את הפוטנציאל שלך החוצה, את הפוטנציאל של האמונה, את הפוטנציאל של האהבה, את הפוטנציאל של הביטחון, אתה מוציא את זה החוצה. בגלל זה הקדוש ברוך הוא אומר לו, אין שלווה בעולם הזה. אין. העולם הזה זה עולם של טירונות, זה עולם של עבודה, זה עולם של התמודדות, כל הזמן אתה מתמודד.
שלא להתאר רבותיי, אין נרוונה, אין כזה דבר, זהו, חזרתם בתשובה, זהו, מסודר. השלמות שלו זה בא בגלל שהוא עמד בצרות. למה אני אומר אברהם זה שיא השלמות? מכיוון שהיו לו צרות והוא עמד בהם, אז בגלל זה הוא לא נולד עם שיא השלמות, הוא פעל. קפץ עליו רוגזו של הקדוש ברוך הוא, ולא הקדוש ברוך הוא, לא דיין לצדיקים שמקבלים את השלווה בעולם הזה, הבא, רוצים גם בעולם הזה. העולם הזה זה עולם עשייה. בזיעת אפיך? אין, והכל בעבודה, אתה צריך להתמודד עם כל דבר, אתה צריך לעלות ברוחנית, לדבר בקדוש ברוך הוא, והניסיונות האלו מחשבים, זה כמו, זה טירונות. אז זה העולם שלנו כאן, העולם שלנו לעמוד התמודדיות, וכשאתה עומד עם זה, זה מרים אותך. יש לך בעיה של עכשיו כעס, אתה מתמודד עם הכעס, זה מרים אותך. בעיות מכל אמונה, חוסר אמונה, חוסר בתורה, אתה מתחזק בדברים האלו, זה מעלה אותך מעל הדברים החומרניים. אז בגלל זה העולם הזה זה העולם של מה? של עמל, העולם של זה. ביקש לשב בשלווה כמו שקורא, עוד פעם נראה את זה. הנה, וישב יעקב, ועוד נדרש בו, ביקש יעקב לשב בשלווה, קפץ עליו רוגזו של יוסף. צדיקים מבקשים לשב בשלווה. אומר הקדוש ברוך הוא, לא דיין לצדיקים מה שמתוקן להם לעולם הבא, אלא שמבקשים לשב בשלווה בעולם הזה. קפץ עליו עוד 22 שנה של צער, שידוע שיוסף לא היה איתו, הוא היה 22 שנה בצער. משמעות הדברים שהיה בצער, צער שהבן שלו לא נמצא איתו. כשאתה נמצא בצער, אז השכינה לא הייתה איתו. כשאדם נמצא בצער אין שכינה. 22 שכינה, השכינה לא הייתה איתו. בלי שכינה הוא היה. כי כשאדם נמצא בצער, לא חשוב איזה סיבה, צער גורם שאתה לא תהיה מחובר לקדוש ברוך הוא. כי הקדוש ברוך הוא זה מקור השמחה, הקדוש ברוך הוא זה מקור החן. זה מה שאנחנו יודעים כאן רבותיי. אין שלווה בעולם הזה. אלה תולדות יעקב. יוסף בן 17 שנה היה רועה את אחיו בצאן, והוא נער את בני בלהה ואת בני זלפה נשי אביו, ויבא יוסף את דיבתם רעה אל אביהם. את בני בלהה, כלומר רגיל אצל בני בלהה, לפי שהיו אחיו מבזים אותם והוא מקרבם. האחים היו מבזים אותם והוא היה מקרב אותם, אז הוא היה תמיד נמצא איתם. הוא לא היה נמצא עם ראובן, שמעון, לוי, יששכר ויהודה, הוא היה נמצא בני בלהה. שפחה של רחל, אז הוא היה איתם, ממילא הרגיש קשר איתם והיה מחזק אותם ומגדל אותם, כן? ויוצא דיבתם רעה, כל רעה שהיה רואה באחיו. בני לאה היה מגיד לאביו שהיו אוכלים עבר מן החי ומזלזלים בבני השפחות, לקרותם עבדים וחשודים על עריות. 3 דברים הוא אמר. היה מגיד לאביו שהיו אוכלים עבר מן החי ומזלזלים בבני השפחות בעריות. ובשלושתם לקה, מידה כנגד מידה. מה שלושתם הוא לקה? על עבר מן החי, והשחטו שעיר עזים בבחירתו ולא אכלו חי. שחטו ואכלו אותו כמו שצריך. על דיבה שסיפר עליהם שקוראים לכם עבדים, לעבד נמכר יוסף. ועל עריות שסיפר עליהם ותישא אשת אדוניו, קיבל ניסיון. רואים מכאן הכל מידה כנגד מידה. מידה כנגד מידה לכל אורך הדרך. רואים את הדברים האלו. נמשיך הלאה. וישראל אהב את יוסף מכל בניו, כי בן זיכונים הוא לו ועשה לו כותונת פסים. ויראו אחיו כי אותו אהב אביהם מכל אחיו. האור החיים מדייק כאן שהוא אהב אותה מכל אחיו. מה זה מכל אחיו? לא אחד כנגד ראובן או יוסף כנגד שמעון, אלא תיקח את כל האחים ביחד, מכל האחים הוא אהב את יוסף כנגד כל האחים. זה הכוונה מכל אחיו, לא אחד כנגד אחד. כי אותו אהב אביהם מכל אחד, וישנאו אותו ולא יכלו דברו לשלום. עד כדי כך הגיעו לשנאה ולא יכלו דברו לשלום. אפילו גודשבס לא אמרו לו. אז שאלה, רבותיי, מה קרה פה? אז הוא חלם חלום. האבא הביא לילד הקטן, בין הזקונים שלו הביא לו צעצוע, הביא לו טרקטור. אז מה? שבטי קה, אנשים פה יהודה, יששכר, זבולון, כל אלו אנשים גדולים, שבטי קה. אז האבא הביא לילד הקטן טרקטור, בשביל זה יהודה צריך לכעוס, בשביל זה האחים, שבטי קה. מכאן יצא כל עם ישראל, והתורה מעידה על כולם שבטי קה, אלה שבטים של הקדוש ברוך הוא, שמכאן יצא עם ישראל. אז צריכים להבין איך זה שהשבטים עד כדי כך כינו בו, כתוב שאבא עשה לו כותונת פסים, אפשר לחשוב איזה כותונת, מה עשה? עוד פס אחד! פס אחד מיותר, עשה איזה משהו קטן, כן? אז הם כינו בו. צריכים להבין את הדברים האלו רבותיי. בטח שהדברים הם עמוקים רבותיי, הם עמוקים, זה כתוב את זה בזוהר, כתוב את זה בכמה מקומות, שכאן המחלוקת הייתה מחלוקת אמיתית. מה הכוונה אמיתית? מהותית. עכשיו השאלה היא כזאת, איך באמת האחים נכנסו לכזה שנאה שלא יכלו אפילו לדברו לשלום? לא אמרו לו גודשבס. אפילו שאתה כועס על מישהו, אתה אומר לו שלום, אפילו שלום הם לא אמרו לו. רבותיי, זה מתחיל לפני זה כבר, זה מתחיל מכאן.
אז יודעים שאברהם אבינו הרי בא מתרח. כשאברהם אבינו בא מתרח הוא בא מזוהמה, אז הוא לא, כמה שניקה את עצמו הוא בא מזוהמה של תרח. הזוהמה שלו יצא בישמעאל. אחר כך בא יצחק. גם ביצחק לא נסגר העניין עוד. ביצחק בתגבורת הגבורה, כמה שצריך את עצמו בלכן, עוד נשאר בו, עוד מהשורש של התרח, נשאר בו עוד קצת תכלוך, וזה יצא בעשיו. גם אחרי זה יצא בעשיו. בעשיו אנחנו רואים שהוא עושה כל מיני דברים כדי למשוך את אבא שלו, והוא משך אותו. הוא משך אותו, רק בחסדי שמיים זה התהפך ויעקב לקח את הברכות. כשיעקב יש לו את הילדים, הם חושבים שעוד לא נגמר הניקוז, האבא אוהב את יוסף. השבטים יודעים, חושבים שעכשיו עוד פעם זה, הנה בא לנו עוד פעם תרגיל התיקון של יעקב, שכמו שהוא לקח את הברכות, אז גם עכשיו עושים לו תיקון, ובמילא עכשיו כאילו עכשיו יוסף, הוא כאילו בא, הוא מושך את אבא שלו כמו שעשיו משך את אבא שלו אליו. ואבא שלו אוהב אותו, ואבא שלו מכבד אותו, וכאן זה מי השבטים האמיתיים? האם יוסף או השבטים? זה מלחמת עולם ברוחניות. מי מייצג את עם ישראל? שרואים שהאבא נותן לו את מה? את הפס, עוד יותר פס אחד, הם כינו בו, לא יכולו לדבר שלום, כי הם מבינים שיוסף עושה קומבינות על האבא ומושך אותו אליו. בגלל זה אנחנו נדבר שלום, בגלל זה הם עשו כאן מציב ושמו אותו בבור ומכרו אותו כדי לראות שהם שבטקה, הם השבטים האמיתיים. זה לא סתם ככה, נתן לו צעצוע אז הם נכנסים לקנאה. זאת אומרת, כולנו הם פה שבטקה, כי באמת יעקב אבינו היה מנקים את האור, הוא לא היה צריך לנקה שום דבר. כמו יצחק שיצא ממנו הפסולת של עשיו, או כמו אברהם שיצא הפסולת ממי לישמעאל. יעקב אבינו היה, בחיר האבות, הוא היה שופרד יעקב, שופרד האדם הראשון, הוא היה נקים את האור. הוא הוליד נקיים, הכל היה נקי שם. ויוסף הורד מצרימה ויקנהו פוטיפר סביב פרעה שר הטבחים איש מצרי מיד הישמעאלים אשר הורדו שמה. ויהי השם את יוסף ויהי איש מצליח. הנה אומר רוחם הקדוש, ויהי בבית אדוניו, הנה יסדר הכתוב הדרגות המעלות אשר העלה השם אותו. בואו נראה את הדרגות, איך שהקדוש ברוך הוא העלה אותו. כי מקודם שכנעו נתנו לעבוד עבודת עבדים, עובדים עבודת חוץ. כי הגדולים לא יעמידו לשרת בבתיהם, אלא אשר יהיה איש ראוי מצליח. בטח שאתה לוקח אדם, אתה רוצה לבדוק אותו, אז בטח שלא תכניס אותו ישר לארמון שלך, כן, אלא לעשות עבודת חוץ, אפשר לבדוק אותו. ולזה ציווה השם איתו את ההצלחה, ובזה היה בבית אדוניו המצרי משומרי הבית. פסוק ב' אומר כזה דבר בחומש. ויהי השם את יוסף ויהי איש מצליח. זאת אומרת, כשהוא היה עובד עבודת חוץ, הקדוש ברוך הוא היה איתו והיה איש מצליח, ומילא השלב הבא מה היה? ויהי בבית אדוניו המצרי. השלב הבא שהוא היה מצליח בחוץ, כל מה שהוא אומר לו היה מצליח, השלב הבא שאלה אותו, ויהי בבית אדוניו המצרי. פסוק ג' אומר, וירא אדוניו כי השם איתו, שם הוא ראה אדוניו כי השם איתו, וכל אשר הוא עושה השם מצליח בידו, וימצא יוצב חן בעיניו וישרת אותו. והשלב הבא הוא כבר נהיה משרת שלו, משרת צמוד. ויפקדהו על ביתו, וכל אשר יש לו נתן בידו. עוד שלב, כל אשר בידו נתן בידו. הנה יסדר הכתוב הדרגות המעלות אשר העלה השם אותו. כי מקודם כשכנעו נתנו לעבוד עבודת עבדים, העובדים עבודת חוץ, כי הגדולים לא יעמדו לשרת בבתיהם, אלא אשר יהיה איש ראוי מצליח. ולזה ציווה השם איתו את ההצלחה, ובזה היה בבית אדוניו המצרי, משומרי הבית. והוא אומרו, ויהי בבית אדוניו, ולא בשאר עבודות. ועוד לא מדרגה אחרת, כשראה אדוניו שכל אשר בידו מצליח, וישרת אותו. פירוש, יחדו לשרת אותו. שבזה יהיה חשוב ולא יחיה חיי צער כחיי עבדים השפלים. ועוד לא, ויפקידהו על ביתו, זה כבר שלב בא שכבר היה מנכ"ל שלו, ויפקידהו על ביתו, הרי זה קנה מעלה על כל קניין אדונו. ועוד לא, ויעזוב כל אשר לו בידו. הגיע למצב כזה שכל מה שיש לו הוא עזב בידו, הוא הפסיק לנהל את העניינים. מי מנהל את העניינים שלו עכשיו? הכל ליוסף. הכל ליוסף. פוטיפר, חוץ מלשחק שש בש ולשתות ערק מהבוקר עד הערב, לא עשה כלום. כי הוא ראה שכל מה שהוא עושה הוא מצליח בידו, כי והשם איתו. עכשיו, למה הקדוש ברוך הוא היה איתו כל הזמן? אתם יודעים למה הקדוש ברוך הוא היה איתו? למה הקדוש ברוך הוא היה עם יוסף כל הזמן? כתוב כל הזמן הקדוש ברוך הוא איתו, כל הזמן. אתה יודע למה? כי יוסף היה עם הקדוש ברוך הוא. מכיוון שיוסף, שם שגור היה בפיו, וכל הזמן הוא היה עם הקדוש ברוך הוא, אז ממילא הקדוש ברוך הוא היה איתו. כל מציאות של יוסף זה שם שמיים שגור בפיו, הוא כל הזמן היה עם הקדוש ברוך הוא. בגלל זה הקדוש ברוך הוא היה כל הזמן איתו. אדם הוא שמכין את הכלי כמה הקדוש ברוך הוא יהיה אצלך. כמה שאתה תהיה איתו, הוא יהיה איתך. השם צילך. בעצם אתה יש לך את העוצמה, יש לך את העוצמה כמה שאתה יכול להשיג את העוצמה האלוקית שתרד עליך. איך אתה מגדיר איתו?
שאתה בכל מצב אתה חושב על הקדוש ברוך הוא. כל דבר אתה נמצא עם הקדוש ברוך הוא. כל דבר, כל רגע פנוי שלך שלו. מחשבה, אתה במקום לחשוב על מנצ'סטר יונייטד ועל הדרבי, לא יודע על מה, אז אתה חושב על הקדוש ברוך הוא. מה מראו במסך השם? מתענג על הקדוש ברוך הוא. האדם שנמצא עוד עם הקדוש ברוך הוא, עוד עם הקדוש ברוך הוא, עוד עם הקדוש ברוך הוא, הוא מרגיש טוב. אדם כזה לעולם לא ירגיש עצבות. לא חשוב איפה שיהיה, לא חשוב מה יעשה, לעולם הוא לא ירגיש עצבות, הוא נמצא עם מקור השמחה עם הקדוש ברוך הוא. בכל הזדמנות, גם שאתה נוסע עכשיו, כן? במקום לחשוב על די אמרה לי ככה, אני אגיד לה ככה, הוא יגיד לי ככה, תחשוב על הקדוש ברוך הוא. ברוך הוא, כמה אני רוצה להיות איתך, כמה אני אוהב אותך, כמה תן את הכוח להיות איתך, כל הזמן, כל המחשבות האלו, אז אתה תמיד תהיה עם הקדוש ברוך הוא, הוא יהיה איתך גם, זה הכוונה. הקדוש ברוך הוא נמצא איתו כל הזמן, כי הוא היה עם הקדוש ברוך הוא כל הזמן. זה הנקודה פה. כתוב לו שהוא היה רוצה להפיל אותו, הוא אומר לו תעשה לי כוס קפה, הוא עושה לו כוס קפה. עכשיו מגיע לו, הוא אומר לו לא, ביקשתי תה, הוא לא כזה תה. כל מה שעושה בידו מצליח, הבעיה שלו הכל היה מצליח. הוא אומר לו לא, זה תה, זה בסדר, זה בסדר. הכל מתאפר לו, אתה מבין? הוא היה רוצה להפיל אותו והוא רואה שהוא לא יכול איתו. משהו פה לא בסדר. הוא רוצה להפיל אותו, ככה אומר המדרש. הוא אומר לו תעשה לי קפה, אני רוצה קפה. הוא אומר לו טוב, הוא עושה לו קפה. או שהוא מביא לו, הוא ביקש לך תה, מה אתה עושה? הוא לא, זה תה, זה בסדר. כל מה שעושה בידו מצליח, אתה מבין? היה מתאפר לו הכל. והשתגע, אמר לו קח את הכל, עזוב אותי, לא רוצה להתעסק איתך. הוא אומר לו, שואל אותו שאלה, תעשה מה אתה רוצה. כבר לא תשום דבר מה בבית. והיא מאז הפקיד, הנה, בפסוק אומר, והיא מאז הפקיד אותו בביתו ועל כל אשר יש לו, ויברך השם את בית המצרי בגלל יוסף, והיא ברכת השם בכל אשר לו בבית ובשדה, בכל התברך, הכל עלה. פסוק למד מה אומר? ויעזוב כל אשר לו ביד יוסף ולא ידע איתו מאומה. והיא יוסף יפה תואר ויפה מראה. מה הקשר שפה על ההצלחה שלו וכתוב והיא יוסף יפה תואר ויפה מראה? אז רש"י כבר אומר והיא יוסף יפה תואר, מה אומר כאן? שימו לב רבותיי, כיוון שראה עצמו מושל. הרי באיזה גיל היה פה יוסף? באיזה גיל? בגיל 17 הוא חלם את החלומות? 18, משהו כזה, לא? תראה איזה עוצמה הוא קיבל. לקחו אותו לעבד, עלה ועלה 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 ועלה, הגיע למצב של מנכ"ל. והיא יוסף כיוון שראה עצמו מושל, הוא ראה עצמו מושל, התחיל אוכל ושותה, התחיל כבר לאכול קצת, דרינק מול על אשתו, שתייה קצת בקטנה, לא בגדולה, בקטנה, התחיל לאכול ושותה, הוא מסלסל בשערו, פתאום התחיל לעשות פנים פה וזה, אולי זה את הפיות הרב, מאיפה אתה יודע? מסלסל, היה מסלסל את הפיות שלו, אני יודע מה, כן? היה מסתכל לפעמים בריא, כדי, כן? התחיל כבר, הנה, אמר הקדוש ברוך הוא, אביך מתאבל ואתה מסלסל בשעריך? אבא שלך כבר כאן יושב כשאני מתאבל עליך, מצטער, לא רואה שכינה, ואתה מקבל ביטחון, מסלסל בשעריך, מסתכל בריא פה ושם. אני מגרה בך את הדוב, אני אגרה בך את א' מבית הנשיא. מקבל ביטחון, קיבל פה, רצה להיות ראש הממשלה, רצה פה, רצה שם, סגרים מן הצבע, אחרים אותו, כל הזה. חייך שאני אביא לך את א' והנשיא, להוריד לך קצת את הפסון, כן? הנה, גם פה. אז מה אמר לו הקדוש ברוך הוא? חייך, אני מגרה בך את הדוב. ויהי אחר הדברים האלה, ותישא אשת אדוניו את עיניה אל יוסף, ותאמר שכבה עמי. מה שמסביר, וימהן, כתוב וימהן בשלשלת. וימהן, פה היה לו מלחמה אמיתית, וימהן. כתוב מה שלבשה בבוקר, לא לבשה בצהריים, מה שלבשה בצהריים, לא לבשה בזה. הייתה מחליפה, אומרת, הוא לא שם לי לב, למה? אולי הוא יעשה, אם נגיד תספורת שיער שחור, אולי הוא לא שחורות, יעשה בלונדיניות, אולי הוא ג'ינג'יות, שם ג'ינג'יות. החליפה כל מיני פוזות, כל מיני דברים, כל מיני, עד שנכנסה למה? כתוב שנכנסה לדיכאון. עכשיו כתוב וימהן, כשאתה אומר לאישה לא, אז מה קורה? כמה שאתה אומר לה לא, ככה היא עוד יותר רוצה, אתה מבין? זה אישה, אין מה לעשות, אתה מבין? והוא אמר לה לא וימהן, ואז היא נכנסה לדיכאון. כתוב שישבה בפינתי, לא זה פינתי, החברות שלה, כן, ישבה בפינתי עם החברות שלה, ואומרו לה, מה קרה? החיוך שלך נגוז מעל פנייך, מה קרה? מרדים בו. אומרת לי, לא יודע חושב, בוא תראו מה שקורה לי בבית, יש לי בוקר, אני לא יכול לפוצץ אותו. המדרש אומר, שהזמינה את החברות שלה, לראות את זה, היא נתנה להם תפוח עם סכין כתוב, שהן היו מקלפות, מסתכלות עליו ומקלפות את הידיים שלה מראש היופי שלו. היופי שלו היה, פשוט שהיה יפה, כי יעקב אבינו היה שוק אדם הראשון, ורחל הייתה יפה מאוד, יפה טוב מאוד, בטח שיוסף יהיה יפה טוב מאוד, נכון? ממילא, ויאמר אל אשת אדוניו, בן אדוני לא ידע איתי מה בבית, וכל אשר יש לו נתן בידי, איננו גדול בבית הזה ממני, ולא חסך ממני מאומה, כי אם אותך באשר את אשתו, ואיך אעשה הרעה הגדולה הזאת,
וחטאתי לאלוקים. לא כתוב חטאנו לאלוקים, מה, היא לא חוטאת? למה מה חטאתי לאלוהים? למה לא חטאנו לאלוהים? הוא עד כדי כך היה עדין שהוא לא רצה להגיד חטאנו, לנו נכניס אותו ביחד, אני ביחד. חטאתי. ברגע שאתה אומר חטאנו, מה אתה כאילו? לא, שאתה אומר חטאנו, אנחנו שתנו ביחד בסתירה. הוא לא רצה חטאתי, אני לא מתח בכלל, אפילו בדיבור לא מתחבר אליי. חטאנו זה כאילו אני בא ביחד, באותו סירה, חטאנו, לא רצה. חטאתי, לא יתח ביחד. הוא אומר, וחטאתי לאלוקים, בני נוח נצטוו על עריות. ויהי כדברה אל יוסף יום יום, ולא שמע אליה לשכב אצלה להיות עם הערב. פה שואלים כולם כזה שאלה. הרי הנה היא התכוונה לשם שמיים והיא התכוונה לשם שמיים, כביכול, נכון? איך יוסף מזהה שפה זה לא היה לשם שמיים? אולי זה כמו תמר, וזה שכתוב, והיא כדברה עליו יום יום. יום יום זה לא יצר הטוב. היצר מדבר לך פעם אחת, יותר ניסיון. היצר שאומר לך איזה משהו, הוא נותן לך צ'אנס, לא תפסת את הצ'אנס הזה, יבוא לך עוד כמה שנים, אתה מבין? אם יש אותה בזה צ'אנס תחזור בתשובה והוא פספס אותה, ייקח עוד הרבה זמן עד שהגלגל הזה יחזור בחזרה הצ'אנס הזה. אבל אם זה יום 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 דופק לך בראש, זה בטח מה? לא יכול להיות יצר הטוב. כאן, אם הייתה לו פעם אחד ואומר לו, נגמר הסיפור, אז גמרני, לא אתה יותר, כי זה יצר הטוב לא נותן עוד יום ועוד יום. אבל אם הוא ראה שדיברה יום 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 יום, זה לא כוח של יצר הטוב, זה בעצר מיצר הרע. אתה מבין, ככה הוא קלט שזה יצר הרע בכלל שמדבר מהצד שלה. והיא כדברה אל יוסף יום יום ולא שמע אליה לשכב אצלה להיות עמה. מסביר רש"י לשכב אצלה להיות עמה, לשכב אצלה אפילו לא תשמיש, עד כדי כך הגיע לכזה מצב איתו, רק תשכב איתי, זהו, לא שום דבר. לא עורר לך. כן, רק פה, כן. כתוב רבותיי בספרים, כתוב שהיא מתה, באיזה הרגשה? אתם יודעים באיזה הרגשה היא מתה? זאת הסליחה הזאת. היא מתה בהרגשה כזאת שמה? חסר. עוד יוסף היה בראש שלה, אתה מבין? איך הוא אמר לה? איננו גדול בבית הזה ממני ולא חסך ממני מאומה כי אם אותך באשר את אשתו. ואיך עשה הרעה הגדולה הזאת? אז הוא אמר חיים הקדוש, באשר את אשתו, פירוש לא שחסך אותך ממני בצו לצו, לא שהוא אמר לי שמע, תיקח את הכל חוץ מהאישה. עצם דעה שהוא נתן לי את הכל, ממנו אני מביא שלא, זה לא בצו לצו, לא מפורש שהוא אמר לי את זה. זה דבר מובן מאליו שהוא חסך אותך ממני. זה הכוונה. לא שחסך אותך ממני בצו לצו, אלא לצד שאת אשתו, והוא דבר המחסוך אותך ממני, זה הכוונה לא חסך אותי. את לא בעסקה. ואיך עשה הרע פירוש? כי בזה אני מפסיד כל הטוב המושג אצלי. ברגע שאני אגע בה ואהיה איתך, אני אפסיד את כל הטובה שיש לי כעת. הרי הוא הבין שכל ההצלחה שלו, כל השפע שהוא קיבל, כל הזה זה מאיפה? זה בגלל שמירת הברית שלו. כתוב שמי ששומר על הברית מקבל ברכה והצלחה ותיקות, ידידות, פרנסה טובה בסייעתא דשמיא. תדעו לכם, כמה שאדם שומר על הברית, הוא מגיע עד כדי כך שהוא מקבל את כל הברכה וההצלחה. ואיך עשה הרעה הזאתי? פירוש כי בזה אני מפסיד כל הטוב המושג אצלי. ועוד אני מחסיר מעצמי ממקור הנשמות. ברגע שאני אגע בך ואהיה איתך, אני כבר בהשורש. השם של הכהן גדול בכל של המשפט, השם שלי יוסר משם. אני מחסיר ממקור הנשמות. מתי אדם יכול לעמוד בכל מיני מקומות כאלו, כן? שיש לך ידיעה ברורה כמה אתה מפסיד כנגד הטובה הרגעית הזאת. ברגע שאתה מבין כמה אתה מפסיד מעשה הזה, כמה רוחנית אתה מפסיד, כמה אתה מוריד מעצמך, כמה אתה מוריד מהערך הרוחני שלך, אז יש לך כוח לעמוד בפני כל דבר. וחטאתי לאלוקים. אז אומר רש"י ועוד ירצה כי אין לה לטעון כי תסתיר הדבר ולא ידע אדונו ונמצא עומד במצבו בין מסור. הרי אמר לו מה, אף אחד לא ידע, זה רק אני ואתה בינינו, כן? אמר לה אבל חטאתי לאלוקים, יש מישהו שיודע. זה חטאתי לאלוקים. לזה אמר וחטאתי לאלוקים, והוא שעשני במצב זה וממנו לא יסתתר דבר ונמצא מפסיד ממצבו הטוב. זה הכוונה לחטאתי לאלוקים. וזה שאמר לחטאתי לאלוקים, אמר לו מה אתה דואג? אף אחד לא ידע, זה רק בינינו. והיא כדברה אליו אל יוסף יום יום ולא שמע אליה, כמו שאמרנו, לשכב אצלה להיות עמה, והיא כהיום הזה ויבוא הביתה לעשות מלאכתו. מה בא לעשות מלאכתו? מחלוקת רב ושמואל. רש"י אומר לעשות מלאכתו, אחד אמר מלאכתו ממש, ואחד אמר לעשות צרכיו עמה, ואחד אמר שהוא בא לעשות צרכיו עמה, אלא שנראית לו דמות יקונו של אביו. ברגע האחרון נראה לו דמות יקונו של אביו, כי דהית במסכת סוטה, כמו שהגמרא במסכת סוטה אומר שהוא נכנס הוא ראה דמות של יעקב אבינו. כתוב שאדם שלא רוצה לחטוא, שיראה דמות אביו מול עיניו, אז זה מרתיע.
ויבוא הביתה לעשות מלאכתו ואין איש מאנשי הבית שם בבית. למה אף אחד לא היה, רבותיי? יום מיוחד, יום צחוק, יומי, היה יום עצמאות כנראה, כולם יצאו לעשות מנגלים, חובה. שהלכו כולם לבית עבודת אלילים שלהם. אמרה אין לי יום הגון להיזקק ליוסף כיום הזה. אמרה להם חולן, יש לי כאבי ראש, מיגרנה, אני לא יכולה לצאת. ותתפסה בבגדו לאמור שכבה עמי, ויעזוב בגדו בידה וינס ויצא החוצה. אז כאן כתוב, אור החיים הקדוש אומר, שימו לב, ותתפסהו בבגדו לאמור. מה זה ותתפסהו בבגדו לאמור? פירוש, התורה מגדת כוונתה בתפיסת הבגד, שכוונתה לאמור. אבל היא לא אמרה כלום, הבנו? שפת הגוף שלה, מה אמרה בזה? התורה אומרת מה שפת הגוף שלה הייתה, שכבה עמי, הבנת? לא שאמרה תפסה אותו בראש שכבה עמי. בזה שכתוב, ותתפסהו בבגדו לאמור, התורה כאן אומרת שעצם מה שתפסה אותו ככה, זה כאן הייתה אמירה, שפת הגוף שלה אומר ששכב איתי. ותתפסו בבגדו, בוא נחזור שנייה, ותתפסו בבגדו לאמור שכבה עמי, ויעזוב בגדו בידיו, וינס החוצה, ויהי כראותה כי עזב בגדו בידה, וינס החוצה, ותקרא לאנשי ביתה, ותאמר להם לאמור, גם פה כתוב לאמור, ראו הביא לנו איש עברי לצחק בנו, בא אליי לשכב עמי ויקרא בקול גדול. ותקרא לאנשי ביתה, למה יקרא לאנשי ביתה רבותיי? ותקרא לאנשי ביתה, לצד שידע צדק יוסף בעיני אדונו. הרי ידע כמה שאדונו מכיר את יוסף, כמה שהוא צדיק, כמה שהוא מאמין לו ב100%, היא יודעת את זה, היא יודעת מה אדונו, מה הבעל שלה חושב על יוסף, נכון? ולא יאמין לדבריה. הרי הוא כבר תפסת בכמה קומבינות? בטח שתפסת, וראית כמה מקומות, וראה אותה במסיבות, ראה אותה בשם, הוא יודע שהוא לא יאמין לה אם היא תגיד כזה דבר. אז עכשיו איך היא תעשה שיאמין לה? אליבי. בוא נראה עכשיו מה. לזה נתכוונה. אז אם אתה אומרת ישר לבעלה, אמר לה, זה טוב, מכיר אותך, עלה לה, אז מה היא עשתה? צריך איך בונה תשתית, אחי, לוקחת את כל התקשורת, תופרת תיק עכשיו ולעושה. ראו אותו, זה לא רק אני. הנה, לזה נתכוונה ותקרא להם שהם יאמרו בבוא אדוני יוסף, ותקרא לאנשי ביתה ותאמר להם לאמור. היא אמרה להם אתם תגידו, לא שאני אגיד, אתם תגידו, לאמור ראו, אתם כאילו ראיתם. זה שקר. הוא עדיין ידע שהיא משקרת. כן, אבל איך היא בונה? אתה מבין? אתם תגידו שראיתם. מה? מה? הוא ידע שהיא משקרת? בטח שהוא. מי? הוא? בעלה? בטח. מה, אם זה היה באמת, היה חותם לו את הראש, מה שולח אותו לבית סוהר? עבד, מה, הוא התחיל עם אשתו? חייבתי לו למות, אבל הוא יודע מה נעשה, אבל התקשורת בבוא בלב. לא, כבר יש בהלחץ תקשורתי, ודיבור כולם, וזה, ופה, ושם. כן, הוא יכול עכשיו במה, הוא יכול עכשיו, מה יעשה? הפמיניסטיות שם וזה. מה, בטח מה שהיה, אתה יודע מה שהיה שם. לזה נתכוונה ותקרא להם שהם יאמרו בבוא אדוני יוסף, והוא אמרו לאמור, ובערה בם אש הקנאה להעיד. כך תפקיד. בא לנו מהמעברות, זה הפרס הזה, נהיה נשיא. יש פה קנאה או לא קנאה? יאללה בוא לך לסדר אותו, עלו עד הסוף ונגמר הסיפור. רבותיי תראו, אחד כנגד אחד. והוא אומרו, ראו הביא לנו לצחק בנו, שתפתם בצרתה, כי גם עליהם גידלו, והוא איש נוחי, הוא עלינו, תמינו, גידל על כולנו, הביא פיליפיני, גידל אותה על כולנו, חיממה אותם גם עליו. אז מה, אני לא רוצה עכשיו להעיד? להפיל אותו? אין שום חדש תחת השם. אין חדש תחת השם. עוד אומרת, ויהי כשמעו כי הרימותי קולי, ויקרא ויעזוב בגדו אצלי וינס ביצא החוצה. צעקתי אל פל פל. אתה לא כיפה אדומה, אתה לא כיפה אדומה. ויהי כשמעו כי הרימותי קולי ויקרא ויעזוב בגדו אצלי ויצא החוצה. ותנח בגדו אצלה עד בוא אדוניו, הכשירה את האליבי עד שיבוא האדון כדי לספר לו. אבל קיצור, התקשורת כבר יודעת? יודעת. הודלף הכל? רק מחכים לשעת כושר. פסוק י"ז מה כתוב? ותדבר אליו כדברים האלה לאמור, בא אליי העבד העברי אשר הבאת לנו לצחק בי. הנה עכשיו שהוא מגיע אומרת לו לאמור. אז בואו חיים את זה גם פה ככה. ותדבר אליה לאמור, פירוש אומרו לאמור כי כן אומרו אנשי הבית, עדים בדבר.
הבנת? ותאמר אליו לאמור, ותדבר אליו כדברים האלה לאמור. בא אליי העבד העברי אשר הבאת לי צרים בו. ויהי כי הרימי קולי ויקרא ויעזוב בגדו אצלי ואנס החוצה. ויהי כי שמוע אדונה בדברי אשתו אשר דיברה אליו לאמור כדברים שכאילו עשה לי ויחר אפו. כתוב שיחר אפו, אומר לה, לא מספיק שזה, גם פרסמת את זה, אתה מבין? אז זה חרה פה. מה אתם עושים את זה בתקשורת? מה אתה עושה? אז זה חרה פה. הוא יכול לעשות משהו עכשיו? כולם מדברים על זה? מהבוקר עד בטח שזה היה פה שיחת היום. שיחת היום היה? זה בעל כוחו. זה בעל כוחו, הוא יכול עכשיו לעשות משהו צחוק מעצמו. ויהי כי שמוע אדוני בדברי אשתו אשר דיברה אליו לאמור כדברים האלה עשה לי עבדך ויחר אפו. רש"י פה מדייק פה, שימו לב. ויהי כי שמוע אדוני בשעת תשמיש אמרה לו כן, וזהו שאמרה כדברים האלה עשה לעבדך ענייני תשמיש כאלה. אתה מבין מה שאמר לו? בשעת תשמיש אמרה לו כן, וזהו שאמרה כדברים האלה עשה לעבדך. זה מרתיח את הבן אדם או לא? ויקח אדוני יוסף אותו ויתנהו אל בית הסוהר, מקום אשר אסירי המלך אסורים, ויהי שם בבית הסוהר. אז אם זה היה באמת, היה לוקח אותו לכלא, מה היה חותר לו את הראש השעה? אבל בטח לקח אותו בצלם לו, מה אני אעשה? סטרי פלא, אין לי ברירה, שכח לי. אני מאמין לך, כפרה, אבל מה אני יכול לעשות? אמר לו את זה, אני לא יכול לעשות שום דבר. בן איש לא מדברת, זו מדברת, זו מדברת. אפילו אמר לו תתחשב בי. אני לא יכול לעשות אחר. אתה מבין? כולם רוצים עכשיו דם, אש, עכשיו רוצים חייב לתת להם דם, רוצים לתת את הפצעים. רוצים או לא? תקשורת רוצה, האיגוד של האנשים רוצה, זה תנו לחיות לחיות רוצה, כולם רוצים את העצם, לא? ויהי השם את יוסף, גם בבית הסוהר הקדוש ברוך הוא איתו. למה? כי הוא איתו? ודאי, איך שהוא נכנס, הוא נכנס עם הקדוש ברוך הוא, הוא מביא שהכל מהשמיים, הוא מביא שהכל מהקדוש ברוך הוא, והוא נמצא מהקדוש ברוך הוא, ובין הקדוש ברוך הוא איתו שם, גם. ויהי השם את יוסף, ויית אליו חסד, ויתן חינו בעיני שר בית הסוהר. גם בתוך בית הסוהר, הקדוש ברוך הוא איתו ונותן לו את החן. בואו נסביר פה נקודה באור החיים, נקודה חשובה. שימו לב מה זה חן שיש לבן אדם, שהקדוש ברוך הוא נותן לו מתנה של חן. אתה יודע מה זה חן? כל השערים של הבן אדם פתוחים. אתה יודע, אתה עומדים שני אנשים ליד פקידה של בבנק, כן? הוא מבקש ממנה איזה משהו, היא לא יכולה לעשות. השני כן, למה? יש לו חן, אתה מבין? לא, שום דבר, הוא לא נותן לה כסף, הוא לא נותן לה כסף. וזה מצא את החן בעיניי, הוא לא מצא חן בעיניי. תראי כמה שיש אדם, שהקדוש ברוך הוא נותן לבן אדם חן, כמה דלתות נפתחות לפניו ככה. חן, זה דבר חשוב. פירוש, כי בהשראת שכינה על אדם, כשהשכינה יש על אדם, יושפע נשמח. מי זה הנשמח? יושפע האדם מהמשרה שכינתו, מהקדוש ברוך הוא, ממה שבו, ובקדוש ברוך הוא יש חן. שיש אדם שכינה, הקדוש ברוך הוא משפיע עליך, הקדוש ברוך הוא מקור החן. והוא אומרו, ויהי השם את יוסף ואת אליו חסד, מכיוון שהקדוש ברוך הוא יוסף, אז ממנו הושפע עליו חסד, וממנו לא מספיק אבל שיש לך חן, ויתן חינו בעיני שר, הוא נתן לשר סדר מסוים, שיראה את החן הזה, כי רשעים לא רואים חן. ויתן חינו, להיות כי לא תרגיש בחינת הרע במתק החן, הבחינת הרע לא תראה את החן הזה. שם לו את הקולטן. אחרת הוא לא יכול לראות את החן, כי הרשעים לא יכולים לראות חן, הכל רע. הוא צריך לעשות איזה נקודה, שיראה הלאה. אז באמת מצא חן בעיניו. בוא נראה מה ההמשך. ויהי השם את יוסף, מכיוון שהקדוש ברוך הוא היה את יוסף ויוסף היה את הקדוש ברוך הוא, אז השכינה שרתה יוסף, הקדוש ברוך הוא זה מקור החן, אז ממילא הנשמח הושפע מהמסמיר, מהקדוש ברוך הוא, את מבחינת החן. ויתן שר בית הסוהר ביד יוסף את כל האסירים אשר בבית הסוהר, ואת כל אשר עושים שם הוא היה עושה. מה כוונה הדברים? ואולי שנתכוון הכתוב בשנותו את עמו להודיע כי הגם שהיה הוא המנהיג לא היה מתנהג בשררה ומונע עצמו מתשמיש דבר אשר היו עושים שם האסורים, אלא ידו כי יד כולם שווה. היה מחלק את העבודות שירות, זאת אומרת הוא היה מכניס אותו, גם הוא היה עושה את הדבר הזה, אלא גם הוא היה עושה את הדבר הזה. ואת כל אשר עושים שם הוא היה עושה, מה שמעשים גם הוא היה עושה. מה אני רוצה להגיד? שאתה למצוא חן זה לא רק שיש לך, אתה גם חייב לעשות גם פעולות. לפעמים לאדם יש לו את התיק הזה שמוצא חן, אבל זה לא מספיק, אתה גם צריך להיות אדם כזה שאתה תמצא חן, לעשות דברים מעשי אחרי המעשים נשארים הלבבות. ודאי, וזה יגיד מזג טבעו כי טוב הוא מצא חן ושכל טוב בעיני השם ואדם, והנה הוא מצא שכל טוב בעיני השם. למה השם איתו? קוראים השם. מה אתה חמודי עם זה? תפנים טוב טוב לדבר הזה, הכל תלוי בך. אתה רוצה שהשם יהיה איתך? תהיה עם השם כל הזמן. כמה שתהיה איתו, ככה יהיה איתך.
פשוט ביותר. תדעו את הדבר הזה, זה דבר חשוב מאוד. אנחנו יודעים את זה, אבל צריכים להפנים את זה כל הזמן להכניס לעצמנו את זה. ולעשות מעשים. כל הזמן, ולעשות מעשים, ולעשות דברים, וללמוד, ולבוא, ולהתקרב, וכל הזמן להיות בריתחא דקודשא בריחו, כל הזמן להיות, אז כל הזמן הקדוש ברוך הוא איתך, אין סיבה שהקדוש ברוך הוא לא איתך. מה, איפה? אם אתה איתו, למה שלא איתך? בטח. הקדוש ברוך הוא מצפה שנהיה איתו, שזו ברא אותנו, שנהיה איתו כל הזמן. אתה מבין חמודי שלי? אתה מתחזק? זה טוב. אין שר בית הסוהר רואה את כל מהומה בידו באשר השם איתו, ואשר הוא עושה השם מצליח בידו. עד כאן. והיו אחרי הדברים האלה, איזה דברים? שימו לב רבותיי, והיו אחרי הדברים האלה. בואו תראו פה רש"י אומר כזה דבר: ויהי אחר הדברים האלה חטאו משקי מלך מצרים והאופה לאדוניהם. איזה דברים? אומר רש"י, שימו לב פה יסוד גדול ברש"י, אחר הדברים האלה, שימו לב, לפי שהרגילה אותה ארורה את הצדיק בפי כולם. הרי עכשיו כל העולם מדבר על מי? שהוא נכנס לכלא? כל התקשורת מדברת? יום, יומיים, 3, כולם מדברים, כן? היא הרגילה אותם, את כולם, שכולם ידברו על מי? על המסע הזוועה שהעברי הזה שהביאו אותו מתאילנד, מדברים מהבוקר עד הערב, כל הזמן הרגילה אותם, כולם מדברים בכל המודיעינים, בכל זה מדברים ומלכלכים כל הזמן, נכון? הנה, לפי שהרגילה אותה אורה את הצדיק בפני כולם לדבר בגנותו, הביא להם הקדוש ברוך הוא סורחנם של אלו שיפנו אליהם. אז הביא את הפרטה עם השר המשקים ושר האופים שהם חתרו לזה, אז כל התקשורת הלכו לשם, שכחו משם. אתה מבין? עשית אותם. בגלל זה כתוב באחד הדברים האלה. אז ברוך הוא לא רוצה שיותר מדי דברו על הצדיק, אתה מבין? אז הביא בה פרשה אחרת, כל הזרקורים הלכו על הפרשה הזאת, 2 שרים שלו נכנסים לכלא, על מה? והנה, תסתכל מה שקרה, אומר רש"י, חטאו, איזה חטא הם חטאו? אומר רש"י, מה הם חטאו? אחר הדברים האלה, לפי שהרגילה אותה ארורה את הצדיק בפי כולם לדבר בגנותו, הביא להם הקדוש ברוך הוא סורחונם של אלו שיפנו עליהם ולא אליו, ועוד שתבוא הרווחה לצדיק על ידיהם. ואחר הדברים האלה חטאו משקי מלך מצרים ואופה לאדוניהם למלך מצרים, ויקצוף פרעה על 2 שריסיו, על שר המשקים והשר האופים, ויתן אותם במשמר בית שר הטבחים אל בית הסוהר, מקום אשר יוסף אסור שם. לא חסר בתי סוהר, איפה נתן אותם? נתן יוסף. בדיוק במחלקה איפה שיוסף נמצא, שם הוא שולח אותם למקום הזה. פלא פלאות. ואת כל שר הטבחים את יוסף איתם ושרת אותם ויהיו ימים במשמר. כמה היו כבר? 12 שנה הם היו שם, כתוב. ויקרמו חלום שניהם, איש חלומו בלילה אחד, איש כפתרון חלומו, המשקה והאופה אשר למלך מצרים, אשר אסורים, ויבוא עליהם יוסף בבוקר, וירא אותם והינם זועפים. ויאמרו אליו, חלום חלמנו פותר ענותו, ויאמר אליהם יוסף, הלא לאלוקים פתרוני ספרו לי, לאלוקים פתרונים, ספרו לי. הקדוש ברוך הוא פותר את הפתרונות. הוא לא אמר אני פותר, לא אמר אני בא ואני פותר ותביאו לי את זה, כן? אלא אומר אלוקים פתרונים. ויספר שר המשקים את חלומו ליוסף, ויאמר לו, בחלומי הנה גפן לפניי, ובגפן 3 יש פה סודות גבוהים מאוד, והיא כפורחת ועלתה ניצב ובשילו אשכלותי ענבים, בכוס פרעה בידי, ויקח את הענבים ויסחט אותם אל כוס פרעה, ויתן את הכוס אל כף פרעה. זה החלום שחלמתי. מה אומר לו יוסף? ואומר לו יוסף, זה פתרונו, 3 הסרגים 3 ימים הם. תוך 3 ימים, לא אמר לו תוך 3 שנים או זה, 3 ימים, הנה, פה עכשיו ברגע זה, תוך 3 ימים, בעוד 3 ימים יישא פרעה את ראשך, הכוונה יישא, ירים אותך, וישיבך על קניך, ונתת כוס פרעה בידו כמשפט הראשון, אשר היית משקיע עוד 3 ימים, אתה חוזר לתפקיד שלך בחזרה. פה הייתה הנפילה של יוסף. כי אם שכרתני איתך כאשר ייטב לך, ועשית נא עמדי חסד, והזכרתני אל פרעה והוצאתני מן הבית. אומר לו, אחרי 3 ימים שתצא ותחזור לג'וב שלך, תזכור אותי והזכרתני, תזכיר אותי לפרעה, תראה, וספר לו שיש פה חלב חמם ואמרת על זה. הוא אומר, תגמר, הזכרתני והזכרתני, הוא קיבל עוד 2 דפוק יוסף. למה? כי יוסף היה צריך לפתור בשם, הוא לא צריך לשלוח ברמה כזאת ברמה שיוסף היה ברמה כזאת, זה בגלל שהוא היה ברמה. אם להגיד עכשיו אנחנו ברמה, אנחנו לא, אנחנו כן, אבל יוסף היה בכזו רמה שהוא לא היה צריך להגיד לו דורשים ממנו לפי הרמה שלו. כל אחד דורשים לפי הרמה שלו. מה צריך לראות שהכל מצליח לו עד עכשיו והכל זה נפש בו איתו, עוד יותר, צריך להבין, צריך להבין, הרי הוא חלם את החלום, נכון? באחד הספרים משתחווים, הרי זה לא היה חלום, זה היה נבואה, הקדוש ברוך הוא ניבא לו, נכון? שהוא הולך לגדול, הוא הולך לשלוט על כל העולם. אז אתה רואה שהקדוש ברוך הוא מצבע לך דרך,
תשאיר את הקודש בו לקדוש ברוך הוא. מה אתה אומר לו? תזכיר אותי לזה. אתה ברמה שלך, אתה לא... זה לא הרמה שלך. והיה שר הרופאים כי טוב פתר ויאמר אל יוסף, אף אני בחלומי הנה 3 צל, גם אני חלמתי 3 כן, ובשר העליון מכל מאכל פרעה מעשה עופה בעוף, אוכל אותה מן הסל מעל ראשי. ויען יוסף ויאמר זה פתרונו, 3 הסלים 3 ימים הם, בעוד 3 ימים יישא פרעה את ראשך מעליך ותלה אותך לעץ ואכל העוף את בשר זעצר. ויהי ביום השלישי, הנה יום הולדת פרעה היה יום הולדת ביום השלישי, ויעש משתה לכל עבדיו, וישא את ראש שר המשקים ואת ראש שר העופים בתוך עבדיו, וישב את שר המשקים על משקהו, ויתן כוס על כף פרעה, ואת שר העופים תעלה כאשר פתר להם יוסף. איך שפתר להם יוסף, כך כתב. ומה כתוב? ולא זכר שר המשקים וישכחהו. על מה הוא תלה אותם? אז כתוב ולא זכר, למה כתוב וישכחהו? אז בוא נראה אור החיים הקדוש פה נקודה כאן. הוא יעשה השכחות. אם זה היה לו בא בראש, אז פתאום הוא מדליק בסטרונט את גביע הרופא לפות שלו שלא יזכור אותו. אתה מבין? הוא עושה פה לא נשכח אותו. אתה מבין את הדבר הזה? אבל לא חשוב, הוא לא רצה לזכור, נכון? ויהי ביקש 2 ימים, אז פרעה חולם בפרשה הבאה, לא רצית לזכור, אז הקדוש ברוך הוא יזכיר לך. פרעה חולם, ואז תזכור, ואז תמיד זה נראה שבוע הבא בעזרת השם. ויהי רצון שאנחנו נראה כאן כמו שיוסף בעזרת השם יצא מהאפלה כזאת לאורה גדולה, שלט על כל העולם, שהקדוש ברוך הוא יביא את משך צדקנו וישלוט על כל העולם בעזרת השם. בבוקר